שמולי קלני כבר בתוך הרחבה, כדור רוחב, וזה צריך להיות מספר 4, כן! עופר שיטריק, יפו נשברת לגמרי, סופגת שלושה שערים בתוך 4 דקות. הנה שמולי קלני עם הבישול, שיטריק לבד, מול שער חשוף, ושוער שלא יכול לעשות כלום. אלוהי. אמר עכשיו, יוצא להתקפה, שלו היא חופשי, הוא מקבל את הכדור. האם מספר 6? מספר 6. עופר שיטריק נוגח פנימה את השני שלו, שלו היא לא רק כובש שלושה, אלא גם מבשל בזמנו החופשי. מסירה מצוינת שמוסד את שלו היא, ושלו היא מכין לשיטריק את השני שלו, את השישי של ביתר.